יודע שאתם יודעים שאני יודע שכבר מזמן בניתי לי בית, וטוב לי, באמת טוב לי. בניתי לי בית שיש בו הכל, בית מושלם ליוטיוב, כל מה שצריך כדי לעשות סרטוני יוטיוב יש לי כאן. האמת שכיף לי כל כך כאן בבית הזה, שזה מרגיש לי שנולדתי כאן, אבל לא נולדתי כאן. נולדתי כאן, באוטו. היום בסרטון אנחנו הולכים לבדוק למה רז ברגר 8 שואל אותי אם נולדתי באוטו! למה? מה בא לכם לומר? מה אתם ש... למה זה לא תצא? הנה קריית אונו, המקום המושלם לעשות בו שאלות תשובות. כאן באמת נולדתי, כאן בעצם כל הקסם התחיל. מה זה, התחלף לי הכל כי צרכתי 6,000 פעם באוטו עד שיצא לי טייק טוב. שאלות תשובות. מקום חר לבחור לשאלות תשובות. אני חוזר הביתה. לא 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 או לא. עכשיו זה חזר לעצמו, הרבה יותר נוח לי בבית, לא משנה. היום אנחנו הולכים לעשות סרטון אחר, סרטון שונה, סרטון מיוחד, סרטון שהרבה זמן לא עשיתי, שאלות, תשובות. הרבה דברים קרו לאחרונה שצריכים הסבר, אתם שואלים אותי כל מיני דברים בפרטי, ואני עונה לאחד מכם, אבל צריך לענות לכולם. אז לפני כמה ימים פשוט העליתי תמונה ואמרתי לכם, תכתבו לי פה את כל השאלות שאתם רק מעלים על דעתכם, תרביצו לי, תראו בי, תתיחו. אללהו אכבר! בתוך כל השאלות שבחרתם, היו כמה בודדים שמר גורלם, הם נולדו עם איזושהי בעיה, וצריך לעזור להם. תעזרו לאנשים האלה, אל תפנו להם גב. אני בחרתי אותם, כי אני מעודד אבליות. אז בואו נתחיל באבל הראשון, שזה בעצם אבלה. יש לנו את itslola.k, שואלת, מה היה החלום שלך ואם הגשמת אותו? אוקיי, בתור ילד קטן, היה לי המון המון חלומות, רציתי להיות מאייר, או יותר נכון, אנימטור של סרטי תלת מימד, הייתי עושה אנימציות שהייתי קטן. כשגדלתי הבנתי שחלומות זה לקטנים, לא היה לי הרבה חלומות, אני בן אדם פשוט סך הכל, שב-99% מהזמן שלי טוב לי, פשוטו כמשמעו, הוא פשוט טוב לי, אני לא מחפש לרדוף אחרי איזה משהו, אבל, ויש אבל גדול, כשנכנסתי ליוטיוב לפני כמה שנים, פתאום צצו לי חלומות. שלום, קוראים לי רז ספמי. וזה גם טוב וגם רע. כשנכנסתי ליוטיוב פתאום רציתי לעשות 100,000 סאבים. כשהגעתי ל-100,000 סאבים רציתי 200. הגעתי ל-200, רציתי 300. הגעתי ל-300, עכשיו אני רוצה מיליון. זה לא נעצר. מצד אחד זה גורם לי לעשות יותר, ואני יותר רציני בחיים שלי. מצד שני, זה גם רדיפה כזאת אינסופית, ושוכחים לפעמים ליהנות מהזמן של עכשיו. שאלה הבאה. שרון ליברמן, חיים שלי, כותבת. האם יש לך עוד כובעים? האמת שעכשיו הגיע לי משלוח, חכו. אני מזמין את הסוג של הכובע הזה בסטוקים, יש לי קראש לכובע המסוים הזה, הוא פשוט יפה בטירוף לדעתי. אני לא מוכר את הכובע הזה, אני לא פתחתי מרץ' מעולם של הכובע הזה, חוץ מכמה פעמים בודדות של מפגשי צופים שבהם הייתה את האופציה לקנות. אם אתם רוצים שאני אתחיל למכור את הכובע הזה, אם אתם רוצים כובע כמו שלי, עם לוגו בצד קיסר, תשמעו לי כאן בתגובות אם יהיה ביקוש. יהיה מרץ'. אנחנו נשארים בגזרת סלבים, וקורן קרמלי כותב לי, תוך כמה זמן ייקח לי להגיע לחלל אם אני נוסע על בימבה? אם אתה רוצה להגיע לאנשהו בחיים שלך תרכב על טרנדים, ואז תגיע לירח. מובטח. ענבה עידן 13 כותבת, האם אתה תחזור לגיימינג? אין פה סימן שאלה, אז אני אקח את זה כתשובה, ואני אשאל אותך את השאלה. חבר שלי גיימינג זרק אותי. האם כדאי לי לחזור לגיימינג? יהיה לי טוב מזה? יואב קלוסקי שואל אותי, מה עם רחום? גם לך אין סימן שאלה, בגלל זה אני אוהב אותך יותר. בואו נפסיק להשתמש בסימן השאלה, מי צריך אותם? רחום הוא בין החברים הכי טובים שלי. לא רבתי עם רחום, אין לי שום דבר רע עם רחום, נהפוך הוא. אני מאוד אוהב את רחום, מאוד אוהב את הבן אדם, אבל מה שאני שונא... אורל ברנס שואל, בן כמה אתה יסמור? 14.5. וברצינות, איך אתה שואל שאלה כזאת? זה כתוב בכל העיתונים. מי זה? מאור עזרא 14 שואל, אתה תעשה סרטון של מיקמק? או. כמו שאתם יודעים, לפני כמה ימים פתחתי את הערוץ ונט קיסר. שם אני עושה רק אמונגס. זה ערוץ שנפתח רק לאמונגס, אבל, ויש אבל גדול, אם יהיה ביקוש, ותכתבו לי פה למטה, אולי יבוא לי על משחקים אחרים, ואני רק שמתי את זה בפינה, בוא נזכור. אוקיי. רעננים!
מה סטיק טיים? מה החברים שלך חושבים על הערוץ שלך? אני מניח שאתה מתכוון לחברים שלי מהבית, זאת אומרת לפני שנכנסתי לכל הסצנה של היוטיוב, חברים שלי מהבית צחקו עליי. אני אומר לכם את האמת, כשהתחלתי את היוטיוב, פשוט לא הפסיקו לצחוק עליי החברים שלי, הם לא הסכימו להשתתף בדברים שאני עושה. בעצם גרמו לי להרגיש שמה שאני עושה זה פדיחות, או שזה לא רציני, ושזה סתם פח וכו'. אבל זה היה לפני שבכלל העליתי לאיזושהי רשת חברתית. הייתי שולח להם פשוט סרטונים בוואטסאפ וכל מיני דברים כאלה, וביום שעזרתי אומץ והעליתי משהו לפייסבוק, צחוקים וזה, שם התחלתי לקבל באמת תגובות חיוביות ואמיתיות יותר. טיפ שלי אליכם, אל תשאלו חברים קרובים, הם בדרך כלל סטלבטים ואין להם דעה רווחת, כי אתם חבורה כזאת וכיף לצחוק ורק לצחוק. או שתראו לחבר אחד קרוב, משם תעזרו אומץ, תעלו לרשתות החברתיות, או שישר תעלו לרשתות החברתיות. אני חושב שכבר הגיע הזמן שכולם ינסו לעשות יוטיוב. אתם בטעות יכולים להיות הגפרור הזה שהופך את היוטיוב. זה הזמן. אם אתם רוצים להיות יוטיוברים, בואו אליי! העונה השנייה של הסבא בית, התחילה עכשיו, לינק ברצפה פה למטה. כשהיית ילד הלכת להופעות של אבא שלך? לא רק שהייתי הולך להופעות של אבא שלי, אני חושב שאני המעריץ הכי גדול של אבא שלי. אבא שלי, מי שלא מכיר, הוא נגן הגיטרה הכי טוב בארץ. לדעתי בעולם אין אנשים שיכולים לעשות מה שהוא עושה עם אצבעות על גיטרה. אבא שלי מוכשר בכל כך הרבה תחומים, אבל בגיטרה זה פסיכיות יתר. מי שמכיר טיפה את הסיפור של אבא שלי, מגיל 5 בערך הוא מנגן על גיטרה בלי סוף. 3 הופעות ביום עד עכשיו, 60 שנה בן אדם מנגן. גם אם הוא לא היה מוכשר וגם אם היה לו גנים לא טובים, גם אם הוא היה נולד בלי כלום בוק, כשאתה מנגן כל כך הרבה זמן, אתה פשוט הופך לפסיכופת בגיטרה. הוסיפו לזה עכשיו את הכישרון שבאמת יש לו, פשוט אלוהי. הייתי הולך להופעות של אבא שלי, הייתי פוגש את כל המפורסמים, יותר נכון של פעם, מפורסמי עבר, הייתי פוגש והם היו באים אליי הביתה הרבה. זה כיף ללכת להופעות, בעיקר אם אבא שלך מופיע. זאת הייתה חוויה בשבילי שהייתי קטן, זה היה כיף, זה היה פעם בללכת להופעה של אבא, היה כיף. אייל אהרונוב שואל אותי, האם אתה באמת אוהב את אנה ואת החתולים? זה לא סתם שאני לבד בבית עכשיו. אני צריך לספר לכם סיפור. לפני כמה ימים אחד החתולים החליט שהוא מגרש את אנה מהבית. והוא פשוט אמר לה, מיהו, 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 מיהו. מיהו מיהו מיהו. אנה, כמובן שישר בכתה, אתם מכירים את אנה, היא נעלבת מכל שטות. היא החליטה באותו רגע שהיא מעיפה אותי מהבית. ובעצם כל מה שאתם רואים כאן מאחוריי זה גרין סקרין, אין פה שום דבר. לא נשאר לי כלום, ולאנה לא נשאר כלום, ולחתולים לא נשאר כלום. נאלצנו למכור את הבית ולקנות בכסף מעבר חתיך רצח שיעביר אותנו לשאלה הבאה. לינוי דסה שואלת, למה פתחת עוד ערוץ? או! אוהו, טוב, כמו שאתם יודעים, בערוץ הראשי, מה שאתם רואים עכשיו, בערוץ הזה, אני אוהב להעלות דברים איכותיים. אני רוצה להביא את המקסימום של האיכות שלי, את האקסטרה של האקסטרה של היוטיוב מבחינתי, ולא להעלות כל דבר שאני עושה בחיים. אבל מצד שני, אני עושה הרבה דברים מעניינים. 50% מהזמן שאני משחק עם חברים במחשב, הולך לקנות ים של גאדג'טים לבית. כל הבית שלי מלא פה בכל מיני טכנולוגיות למיניהם. קחו סניק פיק. זה מהוולוג לגרמניה שטסתי עם מינדה, אנה ויוני טובים. פשוט אנדרואיד בתוך רמקול נייד כזה. או האוקיולוס קווסט, או אוזניות של רייזר שעכשיו קניתי עם הרטט הזה בתוך האוזניים, להעצים את חוויית המשחק. או מצלמה חדשה שקניתי עכשיו. 30 אני פריק של טכנולוגיה מוגזם, והחלטתי שהגיע הזמן שגם אתם תראו את זה. אבל אני לא רוצה לעשות ולוגים או סרטונים מצחיקים מהדברים האלה, אז החלטתי פשוט לפצל. ככה, הכל מסודר. מוטס אלון, למה קוראים לך קיסר? נתקלתי בהרבה מקומות שחושבים שקיסר זה שם שהמצאתי, שם במה, סבלימינלי כזה. וואלה לא, נולדתי עם השם בן קיסר. אני לא בן של קיסר למרות שאבא שלי מלך. קיסר זה שם משפחה שלי, בתעודת זהות. אני בן קיסר, זה השם שלי, לא המצאתי את זה בשביל ערוץ יוטיוב מסוים. זה השם האמיתי שלי, וזכיתי. יובל לוי, 2010. האם אתה חושב שאתה כרגע יציב ביוטיוב? אתה חושש למקומך ביוטיוב? אם יוטיוב פתאום ייסגר, מה תעשה? יוטיוב זאת העבודה היחידה שלך? מקווה שתענה לי לשאלות. טוב, בוא נפצל טיפה שנייה בשביל להבין מה קרה פה. האם אתה חושב שאתה כרגע יציב ביוטיוב? קשה לי לעלות רציף. אתם רואים את זה הרבה פעמים שאני עושה הפסקות כל מיני כאלה, אבל זה נטו בשביל לעשות פרויקטים צדדיים. כל פעם שאני עושה איזה הפסקה ולא מעלה סרטונים, תאמינו לי שאני יום ולילה ליוטיוב. אני חושב יוטיוב, אני נושם יוטיוב, אני כל הזמן חושב איך לעשות יותר ויותר תועלת מהיוטיוב. אז יציב ביוטיוב זה אולי בערוץ הראשי שלי אני לא יציב, אפשר לקרוא לזה לא יציב, אבל אם תראה באופן הגורף סרטונים שעולים, אני חושב שאני במקום סבבה. אתה חושש למקומך ביוטיוב? לא, מבחינתי יוטיוב זה לא תחרות, הפוך. כשאני רואה שיוטיוברים חדשים קמים, אני שמח שביוטיוב סוף סוף יש דברים שאנשים אוהבים לראות. אני חושב שגם היוטיוב עצמו מראה שכשיש למישהו אחד צפיות, האחרים נהנים מזה. זה לא שאחד לוקח צפיות של מישהו אחר, זה פשוט יותר אנשים צופים ביוטיוב. אולי בשנים הבאות שכבר יהיו המון יוטיוברים, יהיה ים של תוכן, שמה באמת יהיה כבר תחרות. רגע, ככל שיש יותר יוטיוברים,
טוב לי. אם יוטיוב פתאום יסגר, מה אתה תעשה? זה לא סוד, כבר אמרתי את זה הרבה פעמים. לפני היוטיוב, ממש גרם לפני היוטיוב, אני רציתי ללמוד הנדסת תוכנה באוניברסיטה. כבר נרשמתי, עשיתי פסיכומטרי ועשיתי כל מה שצריך. אם היוטיוב ימות, אני לא חושב שאני אפסיק לעשות סרטונים. אני חושב שמהר מאוד יקום תחליף ליוטיוב, כי בסופו של דבר היוטיוב זה לא האתר, היוטיוב זה אתם שצופים בסרטונים. כשאתם רוצים לראות אותי, זה לא אכפת לכם איפה אתם צופים. בסופו של דבר משתמשים ביוטיוב כפלטפורמה לראות את הסרטונים. יוטיוב יקרוס, פשוט נעלה למקומות אחרים. ולא רק אני, כל האנשים שאתם אוהבים, פשוט יהיו במקום אחר. יוטיוב זאת העבודה היחידה שלך לגמרי. מהרגע שנכנסתי ליוטיוב, הסרטון הראשון שהעליתי, כל הלכלוך בחוץ על זהב, יותר נכון הקליפ מילולי שעלה לרחום על זהב, שם הפסקתי לעשות הכל. הפסקתי כל דבר שעשיתי בחיים הפרטיים שלי כבן קיסר, הפכתי לבן קיסר היוטיובר לגמרי. אני חושב שמי שלא נותן את ה-100% ביוטיוב, אתם רואים את זה ישר, ואתם לא מעריכים אותו כמו מישהו שכן נותן את ה-100%. עידו כהן 3, חשבת שאתה תגיע לכמות רשומים הזאת שרק גדלה יותר כל יום? לא. אני כל יום מחדש אוהב אתכם יותר, כל יום מחדש אני רואה שהסאבים עולים, אני מרגיש שזה נותן לי ביתות שאני אשכרה במקום שאני אמור להיות בו בעולם. זה מדהים, יש הרבה חברים שלא יודעים מה הם יעשו בחיים שלהם, מה להתחיל ללמוד, לאיזה כיוונים ללכת, מאבדים את עצמם. בזכותכם אני גיליתי מה עושה לי טוב. איתי סא 7, לכמה סאבים אתה חושב שאתה תגיע? היה לי חלום שאני אגיע ל-729,000 סאבים. זה אומר להכפיל את הסאבים שיש לי עכשיו ועוד. אני לא יודע אם אני אגיע לזה אי פעם, אני מקווה שכן, שאני לא אמות עד אז. זה כן. אני מקווה לחיות, לראות את המספר הזה אצלי בערוץ. מכבי אלוש, אלו שאלות שהייתי רוצה לשאול. איזה גיל נכנסת לעולם היוטיוב, ומה הרגע שאתה אף פעם לא תשכח מהקריירה שלך ביוטיוב? יש רגע אחד ביוטיוב שמבחינתי טהור, וזה היום שנועה קירל בא לאחוזת BFF. רחום ואני בעצם כתבנו פרודיה על כפולה, וביום הזה שהצטלמנו שם, זה הרגיש לי כמו חותמת שאנחנו באמת עושים משהו טוב. איפה למדת לערוך סרטונים בצורה טובה, ומה התוכנות שאתה משתמש בהן לשם העניין? אני משתמש באפטר, פרימר ופוטושופ. אני לא מוסיף מתוכנות אחרות יותר מדי, אולי מאנימייטד, ואולי אולי פעם באיזה פלאגינים חיצוניים שלא קשורים לתוכנות האלה. ואיפה למדתי לערוך? מגיל 10 אני עושה אנימציות במחשב. זה אף פעם לא היה משהו שהלכתי ללמוד במתכוון. יאירה 223, יש משהו שאתה מתכנן חוץ מיוטיוב? זה לא סוד שרציתי להוציא שיר והבטחתי לכם שיר כבר מ-100,000 סאבים. חוץ מיוטיוב, הדבר היחיד שבא לי לעשות זה מוזיקה. להופיע בחוץ עם שיר שלי. תגידי, את שרת קודם בצורה מקצועית? פעם ראשונה. אבל עדיין לא הוצאתי שיר. אני חושב שזה עדיין לא הטיימינג הנכון להוציא את השיר שלי. תיגמר כל המגפה הזאת בחוץ, נתחיל להריץ עניינים. יש לי שיר שמעצבן אנשים. שר קוג'ו כותב, למה אתה כזה אובססיבי לגבי המספר 729? פעם לא סיפרתי לכם את זה, אבל 729 זה בעצם השם שלי. איך הגעתי לזה? קוראים לי בן, בן בגימטריה, בית זה 2, נון זה 50, זה יוצא 52. חברו את 5 ו-2, תגיעו ל-7. אחד אחרי 7, 729, זה 2, זה שוב פעם הבית. מספר אחד אחרי מגיע 9, זה פשוט 7 ועוד 2, 729. יובל בקשי ניו, יש לך עבודה אחרת שהיא לא יוטיוב? לא. אין לי שום דבר אחר חוץ מיוטיוב. שי בן אתר 7, האם אתה מתגעגע לתקופה של גיא, נונסטופ, נדה וצב, לתקופה שהיוטיוב היה איכותי? לגמרי. יאיר בקו, איפה חושב שהיית אם לא יוטיוב? בקילי. zrgri.ilai, יש לך אחים או אחיות וכמה? כן, יש לי שתי אחיות גדולות ואח קטן. בין כולנו יש הפרש של שנתיים, זאת אומרת אח שלי, שנתיים אני, שנתיים אחותי, שנתיים אחותי היותר גדולה. עדי פילס, אם היית צריך לבחור אימוג'י אחד שמאפיין אותך, איזה היית בוחר? אוגה צ'אקה. קינג יאסו, איך הגעת לכמות סאבים שאתה עכשיו? בזכותכם, שאלו אתכם, זה לא שאלה בשבילי, זה שאלה בשבילכם. M-Y-T-T-V, מה זה השמות? אלוהים ישמור שיקח. מה עם החמוסה שהייתה באמיגוס? האמת שזה סיפור שנפטר איכשהו בקסם. המיסי היפה שלנו, שזאת החמוסה שגרה איתנו באמיגוס, בווילה. בוא נכין אותה לבת מצווה. נכון, בוא נכין אותה לבת מצווה. כשכל הפרויקט הזה נגמר, אני לקחתי את חמיסי לאותה חנות שממנה קנינו אותה. יו! מה זה? זה עוגר. איכשהו בדרך פלא, המוכרת, קוראים לה אמי. אתם לא מבינים? יש לי חיה הכי מגניבה להראות לכם. רק תכבד, בבקשה. הצילה את המצב ואמרה, תביא לי את החמוסה, אני פשוט אקח אותה אליי, אני אאמץ אותה, אני אדאג לה כמו שצריך. ומי שמכיר את חמיסי יודע שבקצת עצבים היא שורפת לך את הבית. אני לא יודע אם אמי הזאת חיה עכשיו, אני מקווה מאוד שנשארו לה אצבעות. זה היה הסרטון הכי רציני שעשיתי בשלוש שנים האחרונות. אני מקווה מאוד שהצלחתי לענות לכם על כמה שיותר שאלות. אני מקווה שהצלחתי להיות רציני, ניסיתי, באמת השתדלתי להיות רציני. אוהב אתכם מאוד, אם עדיין לא לחצתם על הסאב של הערוץ הזה, תלחצו כאן למטה על הכפתור האדום, תהפכו אותו לאפור. וגם, אם עדיין לא לחצתם על הערוץ השני שלי, סאב, בן קיסר בעברית, לכו לשם ותלחצו. ואם עדיין לא לחצתם על בן קיסר, הערוץ השלישי שלי, הערוץ שבו עולה רק המונגס, לכו לשם, תעשו גם שם על הסאב. אוהב אתכם מאוד, אני משתדל להשקיע. תשארו יפים כמו שאתם תמיד. פינקסים!